מה היא עשתה לך? היא קיללה אותי. קיללה אותך? כן. ולמה היא קיללה אותך? אולי במקרה משכת לה בשיער? אדוני השוטר, אין לי זמן לבדיחות. תשמע, וסרמן, אם אתה באת פה ללגלג לי עם איזה מצלמה נסתרת, תגיד לשמן עם הסיגר שיצא מאחור שלו ונגמור עניין. למה הסינוסים שלי הורגים אותי כבר מהבוקר. תגיד לי, יא קולומבו, אתה חושב שאני צוחק איתך? אני אומר לך שהיא קיללה אותי ואת כל המשפחה שלי. אז תקלל אותה בחזרה. אני לא יודע איך. מה לא יודע איך? תגיד לה בוקר טוב, סימה. הכוס של האמא שלך בפה של ערבי לבקן עם 3 פטמות מטייבה שזיין את הבת שלך באוריה עם גרוזיני, עיראקי, קורדי ו2 עובדים זרים, אחד מתאילנד והשני מהפיליפינים, שאבא שלו חצי נוצרי, חצי סנטולוגיה, ואמא שלו היא בכלל אחותו הגדולה, ויש לה תאומים סיאמים שמחוברים בתחת עם תחור בצורה של בובת ברבי שמצדיעה ליוסי שריד. ככה תגיד לה, אחי, ואל תתבייש. כך?